Donc je vous souhaite à tous la bienvenue. Et on est vraiment ici très émus au centre Edmond Flegg. Non seulement de recevoir des héritiers de l'Exodus, mais également des gens qui ont vécu, qui sont nés ou qui ont été enfants sur l'Exodus. Marseille, c'est le port sur lequel les gens ont embarqué pour une destination où ils ont dû revenir, etc. Et vers la terre promise, et on sait quel a été le destin de ce bateau. Et je voudrais quand même rappeler qu'en 2007, le centre Edmond Flegg a commémoré le 60e anniversaire de l'Exodus. Et c'était un moment inoubliable dans cette salle. Je me souviens qu'il y avait une exposition qui existe toujours. On a ici s'il y en a d'autres. Sinon, vous pourrez le consulter et on fera la recherche pour voir s'il y en a d'autres et on vous les fera parvenir si on les retrouve. Parce qu'il y a beaucoup de changements dans le bâtiment. Et je me souviens qu'ici, cette salle était pleine de gens qui ont témoigné, de gens qui ont voulu entendre les témoignages. Et quelques années plus tard, puisque c'est 17 ans plus tard, et que en 2027, on commémorera le 80e anniversaire de l'Exodus. Et l'histoire de l'Exodus, pour nous, c'est une histoire actuelle. L'Exodus, c'était des réfugiés juifs. Mais on a eu nos boat people. Aujourd'hui, ce sont des Africains qui essayent de traverser la mer. Aujourd'hui, il y a eu les boat people vietnamiens. Et l'Exodus a été, peut-être pas les prémices, mais l'idée de ces gens en danger qui ont essayé de trouver des refuges et qui ont été refoulés et qui malgré tout, ont réussi à rentrer en Israël et qui ont quand même contribué à ce que l'État d'Israël ait été proclamé, justement. Voilà. Donc, on est très heureux aujourd'hui de vous accueillir. Je remercie Michel, qui a collaboré à l'époque. Michel Assoun a été à l'époque une des main-d'œuvre de cet événement. Il ne faut pas l'oublier. Elle revient quelques années plus tard et elle connaît bien cet endroit. Et encore une fois, je vous souhaite la bienvenue dans la communauté de Marseille, au centre Edmond Flegg et au Fonds social juif unifié qui s'associe à nous pour l'organisation de cette soirée. Donc, on va laisser la parole à Itzik. Voilà, tu veux juste faire la traduction? Voilà. Tov Erev Tov, le bonsoir pour ceux qui ne parlent pas l'hébreu. Je vais traduire en quelques mots ce que vient de dire Evelyne. Evelyne nous a souhaité Evelyne, לכם ברוך הבא, נורא שמח שאתם פה. וזוכרת ש-2007, כשאנחנו גמרנו את הסרט לאקסודוס, והתערוכה הגדולה שאנחנו עשינו בקונסי ג'נרל שמה במרסיי, אנחנו קיבלנו פה, בחדר הזה, כל המעפילים שגמרו את הסרט איתנו בפורדובוק, היינו בפורדובוק. בסדר? אתם ראיתם איפה הסרט, גמרנו את הסרט. אז היא זוכרת את זה, והיא ממש מרגשת שעכשיו יש עוד אנשים שבאים למרכז פלג, והיא אומרת לכם תודה רבה. עכשיו זה איציק רוזמן. איציק רוזמן va vous parler de ce groupe déjà et de son parcours. איציק, אתה יכול לדבר על המשפחה שלנו שהגיעה עכשיו. בסדר? Tu traduis au fur et à mesure? Oui. Parle français? Non, בעברית אנחנו נדבר. לא מדבר, היא parle pas l'hébreu. יותר טוב לתרגם מלדבר. כמה מילים. ערב טוב לכל הנוכחים. Bonsoir tous les invités. איציק רוזמן, למי שלא מכיר. אבא שלי, מרדכי רוזמן, היה על האקסודוס. Je suis Israël Rosman et mon père Mordechai Rosman était sur l'Exodus.
שאלו אותי איפה נולדתי, אני נולדתי בארץ ישראל. On m'a demandé en arrivant où je suis né en Israël. Donc après, en Israël. אני פה כבר פעם שנייה בפלג עם קבוצות של מעפילים ובני הדור הראשון והשני והשלישי. Je suis là pour la deuxième fois dans ce centre FLEG avec des gens de la première génération, des gens d'Exodus, puis leurs enfants et aussi certains de leurs petits-enfants. On en a un ici. נמצאים איתנו פה שני מעפילים שהיו על האקסודוס. Nous avons ici deux personnes qui étaient sur l'Exodus. פנינה גביש. Pnina. Voilà. ומשה ריידר. משה ריידר, תעמוד. הם גם פנינה וגם משה מעפילים שהיו על האונייה, עלו בנמל סט, עשו חנייה בנמל פור דה בוק והורדו בכוח בנמל המבורג. Ils sont tous les deux montés sur l'Exodus, ont essayé avec le bateau d'aller à Haïfa et sont revenus sur Port-de-Bouc. Et finalement, après 3 semaines, ils sont atterris, ils sont atterris sur le bord de Hambourg, en Allemagne. בנוסף, נמצאים פה אנשים שההורים שלהם, או אבא או אמא, או גם אבא וגם אמא, היו על האקסודוס. אני מבקש תרגולת ידועה, לעמוד, שיראו אתכם. Et en plus, nous avons ici des gens dont les parents, le père ou la mère ou les deux étaient sur l'Exodus. Et la quatrième génération. avait aussi ses parents sur l'Exodus. אני רוצה בשם צוות מורשת אקסודוס שפועל כל השנים להנצחת המורשת של אקסודוס להודות למרכז פלג שכל פעם שאנחנו מבקשים מוכנים לקבל אותנו. מעניין אבל מקבלים אותנו. Je veux remercier le Centre FLEG qui, à chaque fois qu'on a voulu venir, en fait c'est la deuxième fois, nous ont accueillis avec beaucoup d'enthousiasme. Je vous remercie. אבלין שאלה למה אמרתי מעניין, אז זה הרמה להנחתה, אני יכול לספר שאקסודוס זה לא עוד סיפור, אקסודוס זה הסיפור, ולכן בכל מקום מוכנים לקבל אותנו. תודה רבה. J'ai parlé avec Evelyne. Donc, Martha Bassoff. Exodus, ça n'est pas. Exodus, ça n'est pas une histoire. Exodus, c'est l'histoire. Avec le grand H. Merci. Avec le grand H, exactement. C'est des questions, voilà. Est-ce qu'il y a des... Il y a des questions. Moi, alors je peux poser la première question. Est-ce qu'aujourd'hui en Israël, עכשיו בישראל, הצעירים עוד מדברים על אקזודוס. Est-ce que la jeune génération évoque encore Exodus et qu'est-ce que ça leur évoque? Et מה זה מדבר? אולי אתה יכול לענות? peut-être que tu... איך קוראים לך? מאור. מאור, qui accompagne sa grand-mère. Voilà. בצרפתית. בצרפתית, כן. מאור בצרפתית. אז קוראים לי מאור, אני הנכד של פנינה, סבתא פנינה, ולגבי השאלה, אז הצעירים לא מדברים הרבה, הרוב לא מכירים, זה גם
לא חלק שמספרים עליו או באמת מלמדים אותו מספיק בבית ספר. Ok. Donc il s'appelle Maor, sa grand-mère. Sa grand-mère est là. Et il pense que non, les jeunes d'aujourd'hui ne sont pas forcément intéressés par l'histoire de l'Exodus, apparemment. מאור, תגיד עוד פעם, כי עכשיו... עוד פעם להגיד לך את זה? הצרפתית. אז אני אומר שהאנשים הצעירים בישראל, בגיל שלי וגם יותר צעירים ויותר מבוגרים, לא מכירים מספיק את אקסודוס ואת הסיפור של האונייה. אני מכיר אותו מהבית, כמובן מסבתא, מההורים, זה אצלנו חלק מרכזי בחיים, אבל זה חבל לי שבאמת לא מלמדים את זה יותר בבית ספר ושאנשים לא מכירים את הסיפור החשוב הזה. Si, non, mais tout simplement, lui se connaît beaucoup l'histoire de l'Exodus parce que ça fait partie de sa famille, tout le monde en parle depuis tout le temps, mais il est vraiment un peu triste de sentir que les jeunes ne sont pas concernés. אני מבקש על אותה שאלה, נמצאת בצוות שלנו, צוות מורשת, נמצאת דורית. Je demande à Dorit, qui fait partie de... שהייתה מורה ומנהלת בית ספר, והיא תדבר על הנושא החינוכי. Et parle en français peut-être, voilà. 2 minutes. Vous parlez français? Tu parles français? J'ai oublié beaucoup. Bonsoir. Et je m'appelle Dorit. Mon père est Gad Touboul. Il était en Exodus. Et je veux dire qu'on sait très bien qu'en Israël, on ne parle pas assez à l'école les histoires d'Exodus. Alors, moi, avec des copains qui sont, on dit, חברים בעמותה. Ils sont membres de l'association. On a décidé qu'on veut rentrer dans l'école et raconter les histoires d'Exodus. Alors moi, je contacte l'école en Israël. On rentre et tout le monde veut savoir. Alors c'est qu'est-ce qu'on fait maintenant? Et je voudrais bien que ça va être חלק מתוכנית הלימודית. Une partie de l'enseignement. Oui, ça c'est l'école d'accord, mais maintenant on commence de parler à ça dans l'école. Et beaucoup d'enfants veulent attendre les histoires d'Exodus. Alors, c'est qu'est-ce qu'on fait maintenant? je vais parler en hébreu. אני אספר שכחברה בעמותת אקסודוס הקמתי צוות חינוכי, מה שנקרא, במטרה להכניס את הסיפור של אקסודוס לתוך בתי הספר. אנחנו עושים את זה בבתי הספר התיכוניים, בינתיים יש באשדוד ושארי איתמר גם עושה. הוא יותר עושה לכיוון של את הסיפור של מקזבלנקה להמבורג, אבל אנחנו יחד, גם יעקב וגם איציק ועוד אנשים, חנה גובר, אנחנו נכנסים לתוך בתי הספר, במיוחד בתקופה של בין שואה לתקומה, שזה בין יום השואה ליום הזיכרון שלנו. אנחנו נכנסים לתוך בתי הספר ומספרים את הסיפור. אז כל אחד מספר גם את הסיפור האישי שלו. באותה הזדמנות יש ליעקב סיפור מאוד מרגש, ולאיציק ולכל מי שמוכן לבוא ולספר את הסיפור. אז אגב, אם יש מביניכם, גם כאלה שכן מעוניינים להצטרף, נשמח מאוד. תודה. Je rajouterai juste une chose, lorsque l'on a terminé le film de l'Exodus, nous avons fait plusieurs conférences, notamment à Ashdod, enfin on a passé le film à Ashdod, et plusieurs fois, et à chaque fois que je commençais avant la projection, je leur disais, vous connaissez l'histoire de l'Exodus? Exodus. Ah, Ken, Yesh Rekhov Ashdod. Ah oui, il y a une rue à Ashdod. Et ça a été très significatif pour nous. C'était des élèves de 15, 16, 17 ans. ואני אתרגם שתי מילים, עכשיו אני אתרגם בשבילה. כשאנחנו עשינו הרבה בבתי ספר, עשינו את הסרט, ולפני שאנחנו התחלנו את הסרט,
אני תמיד אמרתי, אתם מכירים את אקסודוס? אקסודוס? כן, יש רחוב באשדוד. וזה, ככה אנחנו למדנו שהם לא מכירים את הסיפור של אקסודוס. voilà, j'ai traduit, ça y est. נעשה את זה בקצרה, טלגרף. En rapide. Oui, d'accord. Oui, les Oui, dates. parce que sinon on passe la soirée. Oui, non, mais juste relater la date. סוף יוני, תחילת יולי, התחילו לאסוף יהודים שנמצאו במחנות בגרמניה תקן אותי יעקב אם אני טועה, באזור גרמניה ובאזור אוסטריה קצת בצרפת. ומצרפת. התחילו לאסוף יהודים במחנות באזור מרסיי. À partir de juin, Yuni 47, סוף יוני. sauf Yuni, à partir de la fin de juin 1947, sont commencés à arriver tous les gens qui sont sortis des camps, tous les gens qui sortaient de la Shoah, et ils ont commencé à arriver dans le sud de la France, dans plusieurs camps. ליד מרסיי היה מחנה אחד גדול, גרנד ארנס. Près de Marseille, il y avait le plus grand camp qui s'appelait le camp du Grand Arenas. ועוד מספר מחנות קטנים יותר, כמו דפנה. Et quelques autres petits marchanotes, on appelait des marchanotes, dont celui de Daphna, le camp de Daphna, et il vous racontera tout à l'heure, à Tatasbir, et à camp Daphna. C'est מה היה בדפנה? זה סיפור קטן. גרנד דפנה, כשהתחלנו לארגן את הסיור הזה, ודיברנו עם פנינה, אז פנינה אמרה שהיא זוכרת שהיה מקום שקוראים לו מחנה דפנה. איך תחפש במרסיי מחנה דפנה. Pina, quand elle a voulu faire ce voyage avec nous, elle nous a dit qu'elle était dans un camp Daphna, le camp Daphna, qui était à côté de Salon de Provence, mais personne n'avait entendu parler de ce camp de Daphna, le Yadano. כמו תמיד, קודם כל אני פונה ליעקב איימן שיתחיל לחקור. כמו תמיד אני פונה ליעקב איימן, קודם כל שיתחיל לחקור. ואז באותה הזדמנות גם מאור, הנכד של פנינה, מצא באינטרנט רעיון עם מי שהיה באזור המחנה הזה רעיון משנת 1956. היה רעיון עם מישהו רעיון עם אמריקאי מ-1956. Ok. En fait, qui ont fait la recherche après cette demande de Daphna, c'est Yaakov, qui est ici, qui a fait beaucoup de recherches, et son petit-fils sur Internet. Et ils ont finalement réussi à trouver l'adresse de ce camp. הוא זוכר שהמחנה נמצא בערך 5 קילומטר מסלון דה פרובנס. Il se souvenait que ce camp était à 5 km, à peu près à 5 km de Salon de Provence. סלון דה פרובנס, 5 קילומטר. אוקיי. יעקב ההיסטוריון המשיך לחפש, ומצא כמה נקודות שיכול להיות שזה שמה. עם תמונה אחת. Autour d'une seule photo que Yaakov a trouvée, il a commencé à remettre le puzzle en place et à comprendre où était ce camp. הסתכלנו על התמונות, הסתכלנו באינטרנט, שקלנו לכאן ולכאן והחלטנו על תמונה אחת ועל מקום מסוים שזה לא ב-100%, ב-90+% מחנה דפנה. Après les recherches qu'on a fait par rapport à cette fameuse photo, on a quasiment compris qu'on était à 96 ou 98%, qu'on avait 96 ou 98% de chances que ce soit vraiment ça le camp Daphna. לפני יומיים הגענו למקום הזה, שהחלטנו שזה מחנה דפנה, ולמעשה ברגע שהגענו למקום, וגם נפגשנו עם מנהל המקום, וגם פנינה ראתה את המקום, הבנו שבעצם
קראנו בינגו, וזה מחנה דפנה. Donc après toutes ces recherches, nous avons décidé d'aller dans ce fameux endroit qui avait 98% de chances que ce soit celui-là. Et comme il a dit bingo, c'était celui-là. Elle a revu donc le camp Daphna après 76 ans. Alors ça s'appelle le domaine Le Merle, l'oiseau. Et c'est un endroit qui est à 5 km de Salon-de-Provence. C'est un espèce de joli château, une grande maison de maître. Ça, je le raconterai en parade, aparté à ce qu'il veut, quelle est cette maison de maître, okay, qui a servi de refuge pendant cette période-là. C'était une école agricole à l'époque, et ça l'est toujours. נסיים את הפרק על מחנה דפנה ונתקדם באקסודוס. אם הכל יהיה קשורה, לא מתחייב על זמן, אבל בעתיד יש שם פלק של מחנה דפנה. זו המשימה הבאה שלנו. ונחזור לאקסודוס. האקסודוס הגיע לפורטו ונרה, נמל באיטליה. L'Exodus est arrivé à Porto Venera en Italie. שם התחילו להכין אותה למעפילים. Là, on l'a mise en forme pour accueillir les Maapilim, les réfugiés. אחרי זה עברה לפורט דה בוק, ושם גם המשיכו להכין אותה למעפילים. Ensuite, il est arrivé à Port de Bouc pour terminer les constructions à l'intérieur du bateau. והוחלט בסוף שהאקסודוס תצא מנמל סט. Et il a été décidé ensuite que le bateau partirait de Sète. ב-10 ליולי 1947, Le 10 juillet 1947, הוחלט להעביר את המעפילים מהמחנות סביב מרסיי לכיוון נמל סט ולהעלות אותם לאונייה. La décision a été prise de transférer tous les réfugiés des alentours sur le bateau à Sète. באותו שבוע הייתה שביתת משאיות בצרפת. Et ce jour-là, cette semaine-là, il y avait une grosse grève, déjà, de tous les camions, Les chauffeurs ne conduisaient plus les camions. אם אני לא טועה, מי שהיה הראש של כל ארגון הנהגים היה יהודי. Monsieur Mizraki, אדון מזרחי. והמוסד וההגנה דיברו איתו, והוא נתן אישור מיוחד ל-172 משאיות להעביר את היהודים מהמחנות סביב מרסיי לעבר נמל סט, פורט סט. Monsieur Mizraki a donc été contacté par le Mossad et il a tout fait pour envoyer 172 camions et qui ont réussi à prendre les Maapilim. נתקדם. במשך כל ה-10 לחודש המעפילים, 4,554 מעפילים עלו על הספינה. Le 12 juillet, 5554 personnes sont montées sur le bateau. C'était un rafio, hein? סיפור קטן, במאמר מוסגר, האונייה הזאת הייתה מיועדת בארצות הברית ל-500 נוסעים. Ce bateau a été construit au départ pour transporter, un bateau de luxe pour transporter 500 personnes. והמעפילים על האונייה, והיה צריך להגיע נתב בלילה של ה-10 לג'ולי להוציא את האונייה מהנמל. נתב זה זה שמוביל את ה... Oui, il a fallu trouver, pour sortir le bateau du port, ces gros bateaux-là, il faut toujours un bateau pilote qui le guide dans le port. סיכמו על מחיר, הוא קיבל חצי, נדמה לי 1,000,000 פרנקים או משהו כזה, וכנראה שהוא הסתפק בחצי ולא הגיע. On avait trouvé un pilote, le pilote du petit bateau pilote, à qui on a payé 1 million de francs de l'époque, qui était quand même énorme, et il est tiré avec les millions, et il est parti, et donc il n'y avait pas de pilote pour le bateau. השלטונות הצרפתיים אמרו
למוסד ולהגנה, אם אתם עד הבוקר לא יוצאים, לא תהיה לנו ברירה ונצטרך לעצור את האונייה לפי דרישות האנגלים וכו' הלאה וכו' הלאה. Le gouvernement français leur a dit si vous ne sortez pas le bateau aujourd'hui, après on va faire faire par rapport aux Anglais, donc il fallait sortir maintenant. ולכן אייק אהרונוביץ' הקפטן, יחד עם הצוות שלו, עשו את כל הנדרש, ובשעה 6 בבוקר, 11 ג'ולי 1947, Et Ike Aronovitch, le jeune commandant du bateau, enfin capitaine du bateau, a tout fait pour sortir le bateau et finalement le bateau est sorti le 11 juillet à 6h du matin du port de Sète. Il avait 18 ans. Il avait 18 ans. Il avait 18 ans, il venait de finir ses études aux Angleterre. אייק לא היה בן 18, אייק היה בן 23-24, הוציא את האונייה, בסופו של דבר כל מי שהיה שם היו חבר'ה צעירים, כולם, הזקן היחידי שהיה שם, הכי זקן, היה מרדכי רוזמן, כל השאר היו אנשים צעירים לחלוטין, גם יוסי הראל היה קצת יותר צעיר. De tout l'équipage, en fait, c'était tous que des jeunes, et le seul, on va dire le plus vieux de la bande, c'était son papa, Mordechai Rosman. אוקיי, נתקדם קדימה, כי יש לנו עוד חודשיים עבודה. האונייה שטה מלווה במשחטות אנגליות. Le bateau est parti, mais quand même suivi et surveillé par les Anglais et les autres bateaux. ליד חופי עזה, ב-18 ליולי 1947, המשחטות האנגליות תקפו את האונייה. Et le 18 juillet, à la hauteur de Gaza, à peu près dans les eaux de Gaza, les Anglais ont attaqué le bateau. בקרב, האנגלים השתמשו בנשק, והמעפילים השתמשו בנשק רב עוצמה, תפוחי אדמה וקופסאות שימורים. Les Anglais, pour cette bagarre, eux avaient des revolvers, enfin des balles, des armes, et les Mahapilim, eux, n'avaient que les bombes de terre pour se défendre. נהרגו שני מעפילים, נער בן 14, גבר בחור בן 24, ואחד מהמתנדבים מארצות הברית, שהיה בצוות האונייה. William Bernstein. Pendant cette bagarre avec les Anglais, un jeune garçon de 14 ans est décédé, un autre jeune homme de 21 ans est décédé, et un des volontaires qui était parti des États-Unis, qui s'appelait Bernstein, est lui aussi décédé. יוסי הראל, מפקד האונייה, הודיע לאנגלים שהוא מבקש להפסיק את הקרב, בשני תנאים בעצם, שהאנגלים ישלחו תרופות ורופאים ואחיות לטפל בפצועים על האונייה, ובהמשך שהאונייה תיכנס בכוחות עצמה לנמל חיפה. וזה אכן קרה. Yossi Harel, qui était à l'époque le commandant de l'Exodus, a décidé qu'il fallait arrêter tout ça, et il a demandé donc aux Anglais d'arrêter et de les ramener à Haïfa et de soigner tous les qui quand même pas mal blessés. האוניות יצאו ב-11 יום שישי, הגיעו ב-18 יום שישי, ומיד המעפילים הורדו, קיבלו ריסוס DDT, והועברו ל3 אוניות גירוש. Tous les Mahapilim sont descendus du bateau à peu près vers 11h du matin. 11h du matin, tout le monde est descendu du bateau. Et ensuite, on les a passés au DTT, cette espèce d'anti-poux, anti-machin. Et ils sont montés sur 3 bateaux. 3 autres bateaux des Anglais. בשבת, בבוקר, 19 לחודש, 3 אוניות הגירוש הפליגו לדרכם. Et le samedi matin, les 3 bateaux ont pris la mer. Les 3 bateaux libres. אני עובר, מקצר תהליך, לא עצרו בקפריסין, הגיעו לפורט דה בוק. Par rapport à l'habitude, le bateau n'est pas allé à Chypre, mais direction Port-de-Bouc. בחופי פורט דה בוק עמדו כ3.5 שבועות,
דרך אף מעפיל חוץ מבודדים לא ירד בפור דה בוק, והאוניות יצאו לדרכן דרך מצרי גיברלטר והגיעו ב-7 לספטמבר 1947 לנמל המבורג. Les trois bateaux donc, sont repartis le 18, ils étaient arrivés à Zouet, Port de Bouc. 22 באוגוסט. Le 21 août, pardon. Et le bateau est parti par Gibraltar pour arriver dans le port de Hambourg. Pour des anciens déportés revenir en Allemagne. הגיעו לגרמניה, וב-9 לספטמבר 1947 גמרו להוריד בכוח את כל המעפילים ולהעביר אותם למחנות עקורים, פפנדורף ואמשטאו. Le 7 septembre, on a fini par débarquer tous les mappings du bateau et ils sont tous allés dans deux camps, Pependorf et Amsterdam, qui étaient des camps de personnes déplacées. עכשיו אני יכול לתת עוד הרצאה של 3 שעות ואחרי יעקב ייתן הרצאה של 2 שעות ותוריד תוסיף עוד 5 שעות, אבל זה פחות או יותר התאריכים. Là-dessus, on pourrait moi parler pendant 2 heures, Yaakov pendant 3 heures et Dorit de la même façon. Donc on va prendre notre question. Est-ce que ça vous a convaincu? Est-ce que vous avez suivi l'histoire du bateau? Savta Pina, ok. Dina voudrait rajouter quelque chose. קודם כל נהרג בזמן הקרב גם בחור בן 18 מיריות אקדח של חייל בריטי. על ידו היה אחיו בן 13 וראה איך אחיו נהרג. וזה היה כל כך עצוב. תרגום. Tout d'abord, il y a eu dans cette bagarre donc, le jeune garçon de 14 ans qui est décédé et il y avait son jeune frère de 13 ans qui l'a vu mourir. Deuxième chose, כשהם שברו האוניות הבריטיות את אקסודוס והיא לא יכלה כבר להתקדם, קשרו אותה לאחד האוניות והגענו, ראינו את חיפה, את הכרמל, ומזה אני לא אשכח בחיים. התמונה שלפניי הייתה ארץ ישראל ויש כרמל וחיפה. זה עד עכשיו. Elle se souvient parfaitement du moment où, après la bagarre, après la bataille, quand le bateau est entré dans le port de Haïfa et qu'elle a vu Haïfa, c'était quelque chose d'extraordinaire. Là, je rajouterai une phrase qu'elle n'a pas dite. Mordechai Rosman, quand nous avons tourné le film, a dit une phrase extraordinaire. Quand il a vu de la même façon Haïfa, il a dit: j'ai ressenti que c'était, voir Haïfa, c'était comme mettre une goutte de miel dans un verre d'amertume. Continue. Ça, c'était le papa d'ici. אני הייתי עם אחותי בת 15 ואני הייתי בת 12, אבל אני הייתי בריאה באונייה, אבל אחותי מהרגע שהאונייה זזה, היא הייתה חולת ים, והיא לא הייתה בקרב. Quand elle était sur le bateau avec sa sœur qui avait 15 ans, elle en avait 12, et sa sœur était extrêmement malade dans le bateau, donc elle est restée dans la cale, elle n'a pas pu assister à la bagarre. לכן ביקשה, תביאו את פנינה,
אני הולכת למות אם היא לא תבוא. אבל אני לא הפסקתי להילחם ואמרתי, היא לא תמות, זאת רק מחלת ים. Sa sœur lui a dit, je vous en supplie, allez chercher ma grande sœur, parce que ma petite sœur, parce que je vais mourir. Elle a dit, non, non, moi je continue là-haut, je continue à me battre. רק אוסיף עוד מילה, חבל שאחותי ז"ל ולא יכולה להיות איתי עכשיו בכל החוויות שאני לא יודעת איך אני אספר על זה, אבל מאור יעזור לי על ידי תמונות, ותודה לכם שיכולתם לקבל אותנו ולשמוע אותנו ולקבל קצת חוויות. Je ne sais pas, avec tout ce qui s'est passé ces jours-ci, avec tout ce qu'elle a dans la tête, avec toutes les photos, elle espère que son petit-fils va l'aider, parce que tous ces souvenirs qu'elle va avoir de ce voyage sont exceptionnels, et elle vous remercie. Ok, je voudrais vous dire ce que lui a dit son papa. לפי הסיפור שאבא שלי סיפר לנו, אני הייתי ילד קטן מאוד, בן 6, הוא סיפר לנו שהבריטים תקפו אותנו עם שתי אותיות, נצמדו אחד לשנייה ומעכו, כאילו מעכו את האקזודוס. זה מה שאני זוכר מהסיפור שאבא סיפר. יש עוד דברים, אבל זה היה משהו מאוד מאוד מכונן, זה שבצורה כזו הם הצליחו לעלות על האונייה. Ce dont il se souvient, que son papa lui a répété, c'est qu'en fait, quand il était sur le bateau, les deux destroyers anglais, les ont pris comme ça des deux côtés et ont abîmé le bateau. והסיפור השני זה מה? מה השני? לא, זה הסיפור. עד זה שהאונייה, מעכו את האונייה. אני אמרתי את זה. זה היה דבר מאוד חשוב, שהם הצליחו לעלות על האונייה. Et ensuite, c'est vrai, c'était de la façon dont... Et à ce moment-là, ils avaient coincé le bateau entre les deux destroyers, ils sont montés sur le bateau. Zéro. Il y a quelques questions ici. Moi, j'aimerais bien savoir, parce que pour certains de ce groupe, c'est la première fois qu'ils reviennent. C'est la première fois qu'ils reviennent ici, pour la plupart. Et j'aimerais bien savoir, ce voyage est presque en train de finir. Qu'est-ce que ça a été? Qu'est-ce que ça a représenté? Pourquoi ils viennent ici aussi? Ok, קרול רוצה לדעת, אחרי הטיול שלכם עכשיו, חמישה ימים, דבר ראשון, למה אתם באתם? למה אתם באתם לפה? ועכשיו, מה אתם מרגישים אחרי הטיול הזה? אז יש לי שתי... שהיה מבצע של אלעל לבוא. אז il y avait une promotion d'Elal. Je voudrais... אני רוצה אולי deux sœurs, et on a deux sœurs ici, je voudrais qu'on en entende une, בסדר? כן. אני יכולה להגיד, אני יכולה לדבר בשמי, אני חושבת שגם חנה, האחות שלי. אני מרגישה פה איזושהי סגירת מעגל. אמא סיפרה לנו לא הרבה, אבל עם השנים היא סיפרה קצת יותר, לפחות לי. ואני מרגישה איזושהי סגירת מעגל, לראות... מתרגשת. את כל המקומות שאמא הייתה בהם. ואני מרגישה, אנחנו מרגישות, נראה לי זכות גדולה להיות חלק מסיפור בעצם ההקמה של מדינת ישראל. וחבל באמת שגם אמא לא כאן, אבל לא, בכל מקרה גם אם היא הייתה בחיים היא לא הייתה באה, כי זה משהו שנראה לי היה קצת קשה לה גם פיזית וגם רגשית. אבל אני שמחה שחנה יזמה את הנסיעה הזאת ואני הלכתי איתה. וממש סגירת מעגל, ואני חושבת שהקבלות פנים בכל המקומות, וזה שאנחנו ממש עומדות במקומות שאמא הייתה בהם כנערה צעירה,
מרגש אותנו מאוד. Vous aurez compris qu'elle est extrêmement émue. Et sa maman était avec deux... Ouais, je me rajoute que sa maman était avec ses deux soeurs. Vous avez compris qu'elle est extrêmement émue d'être sur les pas de sa maman, quelque part. Bon, évidemment, elle aurait aimé que sa maman soit là, mais c'est des grandes émotions. Et tout ce qu'elle a vécu ces jours-ci, la façon dont ils ont été reçus, c'est quelque chose d'assez extraordinaire. Quand elle est assez émue. תודה רבה לך. תודה. גם רוצה להגיד משהו? כנראה שרגשנות זה משהו שבא גם עם הגיל, כי אני לא חושבת שהדברים האלה כל כך דיברו אלינו והטרידו אותנו כשהיינו בגיל יותר צעיר. אני רק רוצה להעיר איזו הערה שאמרו, האם הצעירים מתעניינים כיום באקסודוס? גם המבוגרים לא. לא רק הילדים. ישבה לידי מישהי במטוש שבערך בגיל שלי, לא הבינה על מה אני מדברת, היא אף פעם לא שמעה את זה, והיא בחורה עם השכלה וכל. אני רק רוצה להגיד שהעניין הזה שאתה פוסע במקומות שההורים שלך פסעו בהם, הוא דבר מאוד מרגש, לא רק בקשר לאקסודוס, אני עשיתי את זה גם בוורשה, במקום שאבא שלי הסתובב בו, וזה היה לי מאוד מרגש, וגם פה, גם אם אתה מגיע, למשל בפור דה בורג, ואתה לא רואה שם הרבה, אבל שאתה עומד על המזח הזה, זה עושה לך משהו, אבל אני שוב חושבת, לפחות אצלי, זה משהו שבא אצלי עם הגיל. זה לא היה, באמת שזה לא עניין אותי בגילאים צעירים יותר. Donc, elle a ajouté que ce n'est pas seulement les jeunes qui ne sont pas très au courant de l'Exodus. Elle était dans l'avion avec quelqu'un avec qui elle a parlé, qui était quand même assez âgé, qui n'était pas du tout au courant. Ce qu'elles ont rajouté toutes les deux, je ne l'ai pas dit, c'est que leurs parents ne leur ont pas parlé tout de suite. On ne leur a pas raconté ça lorsqu'elles étaient jeunes. Et qu'en fait, le fait, quand elle était à la porte de Bouc, elle était extrêmement émue de savoir que, de revivre l'histoire de ses parents. שלום, לי קוראים אריאלה רוזנשטיין, אני הבת של חנה הרשליקוביץ הוכברג, שהיא באה עם שני אחים שלה באונייה אקסודוס, שהייתה על האונייה אקסודוס, לא הגיעה איתם לארץ ישראל. אני הרגשתי חובה לנסוע למקום הזה, כי שמעתי תמיד את הסיפורים של אמא, אבל לא יכולתי לדמיין בדיוק על מה היא מדברת, ושנפלה ההזדמנות הרגשתי שזה חובה שלי לנסוע. ואם היא הייתה בחיים, היא הייתה מאוד גאה שנסעתי, ואני מאמינה שהם רואים גם למעלה, ושהיא מאוד גאה בזה שנסענו לראות מה עבר עליה, ואיך היא הגיעה לארץ ישראל. Ariela, elle est persuadée qu'elle devait faire ce voyage. Et en deux mots, si sa mère était là, elle serait très fière d'elle aujourd'hui. Elle est vraiment, elle aussi, bon, évidemment, c'est très émouvant de faire ce voyage avec tous ces gens-là. Sa maman était sur le bateau. Et ses deux frères. Voilà. Pas d'autres questions? איציק, אתה רוצה לסגור את ה... אין יותר לקהל, אין יותר שאלות? מישל? אני לא יודעת. הוא אמר שהוא תדבר שעתיים. parce qu'il a dit qu'il allait parler 2 heures, donc... אני רוצה רק להוסיף דבר אחד. במהלך המסע הזה, מעבר לסיפור של אקסודוס, אני חושב שלמדנו הרבה גם על העזרה של העם הצרפתי, השלטונות והאנשים הפשוטים, למעפילים ולצוות האונייה ולכל הגורמים מסביב שתרמו לאפופיה הזו שקוראים לה אקסודוס. אני רוצה גם לשאול. כן, תתארגני עכשיו. יש מישהו שרוצה? תתארגני. traduire. Ok.
Donc, en dehors du fait d'avoir fait ce voyage, il a été très très ému de partager tout ça avec tous ces gens-là. Et c'était un peu compliqué. תגידי את המילה. את העזרה של... Voilà, c'est le plus important, donc il a été extrêmement étonné de voir le comportement des Français vis-à-vis de l'Exodus. Des Juifs français ou quoi? Les Français, les Français, vraiment de voir l'aide que les Français ont apporté. Les boulangers de Port-de-Bouc, comme le préfet ou le pharmacien, c'était très émouvant. Et je voudrais ajouter que c'était très émouvant de rencontrer Jean-Michel, qui a fait le film. Et comme mon mari a dit, après avoir vu pour cette et pour The Book, le film me donne visualiser avec les pieds et la tête et les yeux et toutes les émotions. Oui, parce que nous avons vu le film de Jean-Michel Becquet, Nous étions l'Exodus, que je vous conseille d'acheter d'ailleurs. Et elle me dit que, comme son mari, que le fait d'avoir vu les images, d'avoir vu le film, d'avoir entendu les témoins, elle a compris aussi vraiment l'histoire de l'Exodus. Ça va? Ça va. Le petit jeune voudrait rajouter quelque chose. אני רוצה רק לציין, זה משהו שגם זכור לי, שאני הייתי ילד מאוד קטן בגיל 6 בערך, והיינו בתוך האונייה והיה הקרב, ואני נזכר איך ישנו אחד על יד השני צמוד, זה היה הצפיפות שהייתה בתוך האונייה, זה היה משהו מדהים שאי אפשר, אני לא יודע, אני לא שמעתי את זה כל כך, מזכירים את זה. התנאים היו ממש לא נורמליים, אני זוכר את זה, עמדו בתור לשירותים 30, 40, 50 מטר, וזה לא נפסק, זה לא שנגמר התור, אלא כל הזמן זה היה. על האקסודוס? על האקסודוס שאנחנו היינו, והיו כאלה ששכבו, אמא שלי, זכרונה לברכה, שכבה על הסיפון, שהיה לה אסתמה, ולא רק היא, עד כמה שאני זוכר. Ce dont il se souvient vraiment, il avait 5-6 ans, c'était les couchettes qui étaient extrêmement étroites, on ne pouvait pas bouger, et surtout les queues interminables pour aller dans les toilettes, et ça m'a marqué. אני רוצה גם להוסיף ולהגיד שבעצם כן היה לי מאוד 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 חשוב להגיע למקומות שאבא שלי היה שם, כי אני כן שמעתי הרבה את סיפור אקסודוס בבית. ההורים שלי, אבא שלי דיבר על זה, אולי גם בגלל שדוד שלי היה, זה ככה, והחברים שלהם, וכל מי שהיה בקבוצה הצרפתית, עם ההורים שלי, בעצם נשארנו בקשר, אני גדלתי עם הילדים שלהם. אז לי כן מאוד מאוד היה חשוב לבוא ולראות את המקומות שאבא שלי היה שם. אבל אני חייבת להגיד שיצאנו קבוצה, הילדים של המעפילים, ואני חושבת שזה עשה חיבור, אני מדברת בשמי, כן, לקבוצה של כאילו, רגע, ההורים שלנו היו על אקסודוס, הם כולם הסתדרו אחד עם השני, אנחנו גם פה נסתדר אחד עם השני, מה זאת אומרת? זאת אומרת, הייתה לנו נקודת פתיחה מאוד מאוד יפה בעיניי, ולהכיר אנשים מקסימים. אני חושבת שגם פנינה וגם משה כל כך תרמו בלחיות את הרגע הזה איתם. אתם לחייתם אני הרגשתי שאני איתכם במסע הזה, והמון המון תודה לכם. אתם עשיתם לי משהו שאני אקח אותו איתי לכל החיים ועד יומי האחרון, ואני אנסה להעביר את זה לילדים ולנכדים,
ואני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב לצאת למסע כזה, ולא כמה פעמים, וגם להביא את הילדים שלנו אפילו, באמת זה משהו יוצא מן הכלל שמחבר, כי יש לנו חיבור ראשוני מאוד מאוד חשוב. אז אני מקווה שגם נשמור על זה, ותודה, אני חושבת שכל אחד תרם, ותודה, ואנחנו כמובן ניפרד מהחבר'ה שלנו, אבל תודה. עכשיו את יכולה להגיד את זה בצרפתית בכמה מילים. לא. תגידי 3 משפטים, הכל בסדר. תגידי בצרפתית בכמה מילים. כמו שתרגמו במחנה, לא מתן א'. תגידי מה שצריך להגיד, לא צריך להגיד את הכל. Oui, je veux dire que, איך אומרים, העובדה, je ressens que nous on est venus avec on n'a pas reconnu avant. C'est nos parents qui étaient dans le même bateau. Mais nous, on est venus comme un groupe qui avait, tous nos parents, ils ont été à la botte. Et il fallait tous qu'ils s'arrangent avec... ils ne pourraient pas bagarrer. Ouais. Et nous, ça nous fait... même nous, on est différents, on n'a pas bagarré. Alors c'est parce que nos parents étaient dans les... Alors c'est très important. Et je vais dire que tous les deux, Pnina et Moshe, pour attendre les histoires, on a tout... Et maintenant, tous appris la même, où eux, ils ont été, on a entendu les histoires, c'était quelque chose, on a vu le temps. C'est quelque chose de très... Ouais, et maintenant, je crois que c'est très important qu'on ramène nos enfants, nos arrière-enfants. Et on fait ça ensemble, pas comme une famille. Je crois qu'il faut faire ça comme des groupes. C'est très important. Elle ramène où peut-être Pnina que Moshe il peut venir encore et des gens qu'ils ont vivants et attendre parce que nos parents ils ne sont pas avec nous. Mais je suis certain que mon père et son frère ils sont très gaïm de nous. Fiers de nous. Je reviens sur par une phrase. En fait, tous ceux du bateau, tous les gens du bateau se sont sentis frères. Et aujourd'hui, avec cette équipe, elles se sentent aussi exactement frères et sœurs. De laisser ici conclure. D'abord, je voudrais encore vous remercier. אני רוצה להגיד לכם עוד פעם תודה. ולספר אולי קצת על האקזודוס והניסיון של המשפחה שלי. עכשיו אני זוכרת. Voilà, je voudrais juste, pour ceux qui parlent en français, me vient maintenant en mémoire une histoire personnelle, familiale, sur Exodus. Ok. Si vous permettez. Vous permettez. Parce que ma mère, Zichronah Livracha, Ima Sheli, après la guerre, travaillait à Lozé. Lozé, c'est makom שאחרי המלחמה, après la guerre, ניצולי שואה, מבוגרים, וגם, כמו on dit, des צעירים, בלי משפחה, שהיו במחנות, dans des camps de concentration, ont été recueillis à Lozé. Et ma mère était éducatrice à Lozé et elle apprenait le français et elle essayait de faire reconstruire cette jeune génération on va dire, qui sont d'orphelins. Ils étaient tous orphelins et ils venaient de vivre les camps de concentration. Et elle est descendue avec un groupe de ces jeunes de Paris à Marseille pour aller sur l'Exodus. טוב, כמה מילים על האימא שלה, עם כל הדיבורים עכשיו שאנחנו אמרנו, היא זוכרת עכשיו משהו. האימא שלה, היא הייתה בפריז, ואתה יודע שאחרי המלחמה היו הרבה ילדים בלי ההורים שחזרו לצרפת, וזה היה באיזה עוזה, זה מחנה של ילדים. ואימא שלה, היא עבדה שמה,
והיא זוכרת שהיא סיפרה לה שאחר כך היא ירדה במרסיי, לילדים האלה. ses enfants. כדי לנסוע בפלסטין. לילדים. והאמא שלך גם? צעירים. והאמא שלך גם? לא. זה הקומפניה. היא רצתה גם, אבל... מאיפה היא? אמא שלי משטרסבורג, ואבא שלי גם, אבל הוא היה פולני. ועכשיו... הוא אשכנזי. קצת. לא, הוא נולד, הוא né à Strasbourg, אבל משפחה מפולין, מלבוב, משהו כזה. קוראים לו ורשבסקי, אבל הוא לא היה מוורשה. Il n'était pas de Varsovie, הוא לא היה מוורשה. Et voilà, je vais témoigner, vous remercier encore parce que ça remonte chaque fois, parce qu'on oublie, mais vous êtes là pour nous rappeler. Et que quelque part dans ma famille aussi on a participé à l'histoire de l'Exodus. בכבוד. תודה רבה. אני מבקש מיעקב, יש לנו אגדה של אקסודוס, ויש לנו מדליה של אקסודוס, ואנחנו נעניק אותה לבית... למרכז פלג, בהערכה ובתודה על כל מה שהם עושים. תבוא. בוא, יעקב. איפה יעקב? מי זה יעקב? יש... יעקב מחזיק ביד את אגדת אקסודוס. אגדת אקסודוס זה מספר את סיפור האקסודוס מתחילתו ועד סופו בעיניים של המעפילים שהיו על האקסודוס. זה ספר אגדת אקסודוס שאנחנו רוצים, מקווים, מייחלים שאם הוא יהפוך למסורת כמו שאנחנו קוראים את אגדת פסח, נקרא את אגדת אקסודוס, הסיפור הזה ייכנס וילמד. אבא שלי אמר על הנושא הזה, זאת לא אגדה שמספרים לנו, זאת אגדה שאנחנו עשינו אותה בעצמנו. Donc voici la Haggadah, c'est une Haggadah, ce qu'on appelle une Haggadah, en fait c'est une l'histoire de l'Exodus, racontée par les gens qui étaient sur l'Exodus eux-mêmes. Ce sont des témoignages que des Maapilim eux-mêmes, et ils en ont fait un superbe livre. Et Mordechai Rosman Pasaf? זאת לא אגדה שאנחנו מספרים לנו עליה, זה אגדה שאנחנו בעצמנו עשינו אותה. Ce n'est pas une histoire qu'on nous a racontée, c'est une histoire que nous avons vécue. דבר שני, לשנת ה-75 הוצאנו מדליה על האקסודוס, שגם אותה אנחנו נותנים, מעניקים בשמחה למרכז פלג. La seconde chose, c'est la médaille que nous avons fait à l'occasion des 75 ans de l'Exodus et que nous sommes heureux d'offrir au centre Fleck.